אנחנו מוזגים יער יתיר, 2005, 4, 3, 2, 1. בחורף לפני כעשור השקנו את בציר על יער יתיר 2001 בהתרגשות גדולה. גם היום אנו עומדים ומשיקים את יער יתיר 2011 בהתרגשות בשמחה גדולה. את אירוע השקה בחורף 2004 פתחנו במשחק המילים של שירו של טשרניחובסקי, שדומני שהיינו הראשונים שהשתמשו בזה. היין אינו אלא קרקע ארץ קטנה, היין אינו אלא תבנית נוף מולדתו. חשפנו את האתגר שהצבנו לעצמנו לייצר את היין הטוב ביותר שניתן לייצר באזור זה באזורנו. במעלה הנגב, העולה להרי יהודה, נבחרו חלקות מעולות לגידול ענבים איכותיים על ידי קורמים נחושים ומקצועיים, המחדשים מסורת מקצועית בת אלפי שנה. רוח המפגש בין אדם ואדמה, במרחב שבין השלג והשמש, מובא לידי ביטוי על ידי עננים מאוהבים בעשייה ולהם הציוד האיכותי ביותר להשלמת החזון. דומני שהיום זה זמן נכון לבוא חשבון עם השותפים, החברים והאירועים שליוונו במהלך הדרך ועומדים מאחורי השם יתיר. אבקש להודות לאמא האדמה ואבא טרואר, וכל אחד יבין זאת לפי עולמו הפנימי. אבקש להודות לחברינו הקורמים, שותפינו המלאה בשאיפה לצעוד קדימה, בנטיות חדשות, בניסיונות השקעיה ובשותפות מלאה, בה נרתמים לכל הנחיה ייננית בקרם, ותאמינו לי, ערן לא עושה הנחות. אבקש להודות לכל השותפים והקורמים, צאצאי העלייה הראשונה ושותפיהם החדשים, לחלום, להקמה, לתכנון, למימון, רכישת הציוד המיטבי שרצינו למימוש היעד. אבקש להודות ליערני יער יתיר, 100 חולמים, למסקלי החלקות הכרם ואחרון היערנים העומדים מאחורי יצירה אקולוגית מרתקת זו שאנו נטועים בתוכה. אבקש להודות למסורת היין העתיקה, הגיטות וכל צעדי העבר הטבועים בספר ובסלע, המספרים את סיפורו של חבל יין עתיק זה, שנתנו לנו תוכן מרתק לחושפו בארץ ובעולם, ולכל השותפים בהבאת חוויה זו לציבור. אבקש להודות לכל החברים שעמלים שיין זה יגיע באופן מקצועי ומחוייך למסעדה, לבר היין, לחנות, ללקוח בארץ ובעולם. בכל העינות אנו מחפשים את האמירה האזורית כולל בעינות הזניים שלנו. מדובר באזור שלא מסביר פניו לתייר. הוא אזור עם אקלים ונוף שהוא בהחלט לא פסטורלי, הוא בהחלט דרמטי ומעניין ומאתגר, אבל זה לא מסוג המקומות שאתה מגיע אליהם ואתה ישר מרגיש בבית ואתה יכול לך להתרווח ולהוריד את ההגנות שלך. האקלים קיצוני, אנחנו הרבה פעמים חושבים על זה שזה אירוני, שרוב האנשים שגרים באזור יש להם בית פרטי עם גינה, אבל אף פעם לא יוצא לשבת בגינה, כי או שיותר מדי חם, או שיותר מדי קר. יש אולי איזה 10 ימים בשנה שאפשר לשבת בחוץ וממש ליהנות מהאקלים. ואני חושב שזה נכון מאוד שהדבר הזה יתבטא ביינות. וכמו האזור, אני חושב שגם היינות שאנחנו עושים, זה לא יינות מאוד חברותיים, זה לא יינות שאפשר להתחבר אליהם מאוד בקלות בלי להקדיש קצת מאמץ. מי שמקדיש את המאמץ כן יכול למצוא בהם הרבה מאוד עניין, גם אינטלקטואלי וגם הדוניסטי. לפעמים זה לוקח קצת יותר זמן. לפעמים אנשים אומרים שאתם עושים יינות מאוד עוצמתיים. והאמת היא שבעשייה אנחנו לא עושים שום דבר בשביל לגרום ליינות להיות מאוד עוצמתיים ומאוד תוקפניים. להפך, אנחנו עושים מעט מאוד, אבל אנחנו גם לא עושים שום דבר בשביל למסך את האופי הזה של היינות של יתיר. למסך על ידי שימוש נרחב בחוויות חדשות, על ידי בציר מאוד מאוחר של ענבים מאוד בשלים, שכבר לא נשאר זכר לאפיצות ולמרירות ולהסבוניות שלהם. זה הכל דברים שאני מאוד אוהב שנמצאים ביין, אני חושב שהם מרתקים בתור א' יין למחשבה, ב' יין לשתייה בליווי של אוכל.
אנו שותפים למאמצים לשגרר את היין הישראלי בעולם ולהראות את פניה היפים והמגוונים של ארצנו הקטנטונת, בתקווה שנשב לפחות בשלום על המדף עם ינות הבקעה הלבנונית באזור חלב בסוריה ושאר שכנותינו, ולצאת מהמדפים הנמוכים של הכושר ויינס, לשכנע את הצרכן שיין זה לחזור הביתה. זה חלק מתרבותנו וזה נכון, וזה צריך להיות איתנו בבית בחזרה, לא רק במסעדה או אירוע. יפו, יין ועיתונאים, זה נשמע חיבור די עדכני, אבל הוא ממש לא. ורציתי להביא איזה קטע בין 115 שנה. העיתונאי שכותב את זה זה אלוף הבדיחות היהודיות, זה דוריאנו. הוא כותב את המאמר הזה ב-1909. זכורני שיחה נאה וקצרה שכבר עברו עליה 18 שנה. בשנת תרנה היה הדבר, רחובות יפו וירושלים עמו אדם, יהודים באו לכבוש את הארץ, ובמלון קמניץ ישבו כנופיות כנופיות וחשבו חשבונות רבים, בידוע שכל גפן מכניסה שנה בשנה כך וכך סנטימים, נמצא שכל דונם גפנים עתיד להכניס כך וכך פרנקים, וכל מי שיש לו קרן בארץ ישראל עתיד להתעשר. ובכן, הרוצה להתעשר איתה קרן, 1891. שמה תאמרו נטיית קרמים צריכה ידיעה ובקיאות, המקום ירחם. יהודים רגילים ברוך השם בכל מיני עסקות ומלאכות, אף על פי שאין להם בהם שום ידיעה ובקיאות. היה שם אחד שנפרד במקרה מעל הכנופיה שלו. לא הסתפק במה שראו עיניו ושמעו אוזניו ביפו, ועלה הגלילה. בהיותו בחיפה עלה על הכרמל לראות את יופיו והדרו. מצא שם זקן עומד וסוקל את הקרקע שלפניו ומכשירה לנטיית גפנים. נטפל אותו מבקר לאותו זקן ושאלו, כמה מכניסה כל גפן בשנה? תלה בו הזקן עיניים תמאות והשיב, איני יודע אדוני, אנחנו באנו לכאן לא על מנת להתעשר, אלא על מנת לעבוד ולחיות.